הגעתי לפני 11 שנה בעקבות קריסה. פה התחיל כאב, ירד עינה, ולא יכולתי ללכת. זאת אומרת, הלכתי, אבל צלעתי, והליכה חופשית לא הייתה אפשרית. ואז, היות שכבר נסעתי בשיטה של דוקטור רינה, באתי אליו, ובהדרגה הוא הוציא אותי מאותו משבר. יצאתי לראשונה לסידורים של שעתיים. בדרך לאוטו התחלתי להרגיש את הבשורה הזאת. ואני בדרך כלל מגיבה ככה שאני נכנסת לפאניקה ברמה זו או אחרת. הרגשתי שאני לא מבהלת מהסימנים הלא ממסרי טובות האלה. ולפתע הרגשתי את עצמי מחוברת למקורות הגבוהים האלה. ואני חוויתי שהטיפולים האחרונים כאן הם שאפשרו למיינד להשתתק ולהעלות את כל הפחדים ופינו את המקום לפוטנציאל הרוחני שיש לי כל הזמן.